פיטקי ישראל נתן לי את המקום להצליח במשהו שהרבה זמן חיפשתי דרך לעשות את זה ולא הצלחתי. זה דרך חיים, תהליך שעברתי עם עצמי. שמי נמרוד שיפר, גר ברגבה, בן 44 אוטוטו, עובד בחברת אלביט. הייתי רגיל להיות בחור, נקרא לזה בריא, ספורטיבי, שעושה הרבה ספורט. בשנים האחרונות כמות הספורט פחתה, אבל הרגלי האכילה נשארו גבוהים, ככה שהשומן התחיל להצטבר ועליתי במשקל. שנתיים, בגיל 42, החלטתי שאני מציב לעצמי יעד, אני עושה מרתון, וחשבתי שהאימונים למרתון יחזירו אותי למוטה ואני אוריד את המשקל. זה לא ממש קרה, ושם זה כבר מבחינתי היה תמרור אזהרה. עשיתי כל מיני ניסיונות של דיאטות כאלה ואחרות, 16-8, לא לאכול גלוטן, לא לאכול דברים אחרים. בסופו של דבר, הדבר הזה גרם לי רק ליותר חשקים וליותר רצון למה שאסרתי על עצמי לאכול. זהו, עשיתי חיפוש מעמיק. יום אחד נפלתי על סרטון של אלי, שהוא הופיע באיזו תוכנית בטלוויזיה והיה נשמע לי משהו ששווה רגע להתעכב. כתבתי הודעה שאני אשמח לשמוע. קיבלתי טלפון למחרת משקד, וזהו, היסטוריה. חשבתי לעצמי על כל הדברים שאני אוהב לאכול ומה יהיה וכמה אני אוכל. ואיך, אז תוך כדי אתה מגלה שזה הקסם בתוכנית, שאפשר הכל, אין חשקים, מותר הכל, וככל שהמודעות עולה, וזה בדיוק השביל שעליו אנחנו מדברים. אני ירדתי בתהליך 14 קילו, אני היום אחרי 8 חודשים בתוכנית. זאת ממש לא דיאטה, זו פשוט תוכנית של שינוי הרגלים, ובגלל שזה הרגל ולא דיאטה, אז אין שום סיבה שזה ייעצר או ייעלם או יחזור למה שהיה בעבר. אני חושב שזו תוכנית שהיא בהחלט בנויה לכל אחד, בלי שום מגבלה, לפי הדרך שלו, והשמיים הגבוהים.